הכוונה? מאותו סיבה שיש מציאות. לא, יש... אלוהים ברא את העולם הכוונה, מאותו סיבה שיש מפץ גדול. למה ככה? אוקיי. לא, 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 לא. למה אלוהים ברא את העולם? מה? הוא לא יכול לא לברוא את העולם. אני רוצה להסביר משהו. עזוב, אלוהים הכוונה הכוח הראשון. לא מישהו, אלוהים זה לא מישהו. הכוח שאחראי לכל... אתה עכשיו שופך מים בבקבוק, המים יורדים למטה, למה לא עולים למעלה? ככה רוצה האלוהים. זה הכוונה. אלוהים הכוונה, החוקיות. החוק. לא אלוהים שאני רגיד... לא אלוהים האישי של אדם. שכח, זה לא רגיד. עכשיו סתכל. חזר, אתה לא קופץ לי. בסדר, בסדר, אתה... אבל ניקית את זה מספיק, אלה. לא, אנחנו נשכתב לך. אלוהים הכוונה, ההוא שעושה את הכל. נגיד לך מה אני השאלה שלי. כאילו, באמת שאני כאילו... שנייה, שנייה, שנייה. אני אומר כזה דבר. אחרי שתבין שהכל אחד, אתה תלך לאכול מאותה סיבה שאלוהים ברא את העולם. עכשיו, למה אלוהים ברא את העולם? אז מהצד שאתה מבין שהכל אחד, אין שאלה למה הוא ברא את העולם. ומהצד שאתה לא מבין שהכל אחד, אין תשובה למה הוא ברא את העולם. מהצד שאתה לא מבין שזה אחד, אין תשובה למה הוא ברא את העולם. מהצד שאתה מבין שזה אחד, אין שאלה למה הוא ברא את העולם. ומהפרספקטיבה הזו, אתה הולך לאכול. למה שאני הולך לאכול? מהצד שזה אחד, אין שאלה למה אני הולך לאכול. מהצד שזה לא אחד, אין תשובה למה אני הולך לאכול. נכון. לא, לא, אבל זה לא כי ככה, אני מסביר לך שאין שאלה, המצד שזה אחד אין שאלה, למה לאכול, אין הבדל בין לאכול ולא לאכול. כשאתה לא יודע שום דבר, לא יכול... אז אני משהו ב... בוא נגיד, אני לא נקים מיד. אתה איפשהו... שוחה שם. אבל מה שאני לא מצליח, למה אני כאילו לפעמים, כאילו, יש לי העדפות. למה לא? הרבה בעדפות. למה לא? כבר... כי הכל אותו דבר, כאילו אמור להיות, סתם לדוגמה. אני חייב שתסביר, אני רוצה שתסביר. אתה חייב להסביר את השאלה, אתה שואל מאיפה הן מגיעות, איך זה יכול להיות, ולמה אתה עדיין. אני אומר, כי אני אומר, לא, כל השאלות יכולות נכונות. אבל אני רוצה שיגיד, לא, בכל השאלות נכונות, אבל הוא צריך להחליט על מה הוא רוצה שאני אענה לו. כן. הוא צריך להבין את השאלה של עצמו. אבל אין לי סמו עדפות. מבחינתי שיגיד לי שיש לו שלושה סעיפים. אבל שידע שיש לו שלושה סעיפים, שלא ישאל שאלה כללית שיש לו בפנים. בסדר, כאילו... תבין מה שאלת. כאילו, שואל שאלה כללית, רגע, אבל מה רצית? תרצה את שלושתם, תבין מה שאלת. כי אם הוא יבין את השאלה של עצמו, אז ייתן לו את האופציה לקבל את התשובה. כן. כל עוד יש לך רצון, יש לך עדפה. רגע, אז תסביר את השאלה. אז אם אמרנו שבאיזשהו מקום, אני מבין שזה לא משנה אם זה יהיה זה או זה. כאילו, אני אקבל את המציאות כביכול. מתוך, כאילו... בוא נגדיר. אם באיזשהו מקום אתה לא יודע שום דבר, בוא תלך על הקצה. תגיד את זה ככה, אם אני לא יודע שום דבר, אם אני לא יודע שום דבר, אז... אם אני לא יודע שום דבר זה לא משנה, ואם אני יודע, אבל אפילו אם אני בא לנפרדות כביכול, אתה כאילו, אתה פעם, סיבכת את כל השאלה שלך, אתה שואל, דקה, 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 דקה. אני בתחילה שאלתי איך אני מגיע למקום שאני לא... כאילו שאני אהיה ב... לא יהיה לי שאלה, אבל לא צריך תשובה. אתה אומר את זה, אבל לא כל כך נכון, כי בהתחלה אמרת שאני אלך לשתות קוסטה. כשאמרת שאני אשתה קוסטה, אני אשתה קוסטה. נכון. אבל כדי לשתות קוסטה, אתה גם צריך שאלה. מה? אחרי למה שתשתה קוסטה? שמה שאני אעשה, אני לא אחפש להיות במקום אחר. גם שאני אשאל שאלות. כן? זה לא משנה תשובה. אז אל תגיד. אנחנו גם מסבכים את העניין, כי אני מנסה להגיע לך, אנחנו התפזרנו. מה שבאתי לעשות, שמה שאני אעשה זה יהיה מושלם. זה לא משנה מה אני אעשה. אין כזה במציאות. אין כזה במציאות? אין, אני אסביר לך למה אין. אני אסביר לך למה אין, כי שום דבר לא מושלם. מה אתה רוצה שאני אעבוד עליך? בסדר, הכוונה שאני... אתה שותה קוסטה, איך תחווה מושלם? אתה לא שותה עכשיו בירה, איך אתה רוצה... אבל כשאני אשתה את התה, זה יהיה עד דבר. שכל דבר שאני אעשה, יהיה עד דבר. יש רק אופציה אחת, אני מסביר לך. ואז אתה אומר לי כאילו, תצא וכאילו אתה לא קיים, אתה מחוק. בסדר, אם אני אשאר לך, לא משנה. לא, אני מסביר לך, אם אתה יוצא וחוזר, אז יש משהו מה שביקשת. יפה, בוא נגיד, אני באיזשהו מקום יצאתי, כביכול. לא, בוא נדבר על הקוסטה, בוא נדבר על הקוסטה. בוא, אחר כך תשאל לי איך יכול להיות, בוא נשאל על הקוסטה. נגיד שאתה מחזיק קוסטה, זה מושלם? לא. זה לא, כי זה לא דבר אחר. כדי לחשוב שזה מושלם, אתה צריך לא להבדיל בין קוסטה לשאר הדברים. כן, אני אומר, בוא נתקרב טיפה קדימה ולא נלך לנו לבייס, 0-1. לא, כי אומרים ל-0-1 מה? תמשיך, תמשיך. למרות שאם היית מבין את ה-0-1, אז לא לך שאלה אחת. בסדר, כאילו. לא, אם היית מבין בדיוק מה אמרנו עכשיו, אבל היית ממשיך את השאלה הבאה. אתם, כאילו, אני שאלתי שאלה ואני הסתבכתי איתה. אבל בוא תמשיך, לא, מה אתה רוצה לשאול? אנחנו מדברים, אני כאילו... אם, אני אגיד לך לשאול את השאלה פשוטה. אני, בהנחה שלי,
שאם אני יצאתי וחזרתי כביכול בסדר, אז זה לא משנה עכשיו אם אני שותה או... זה לא נכון, אבל... אבל שנייה, אתה תבין... אבל זה לא נכון, בוא נעצור, זה לא נכון. לא, אבל זה לא נכון. אבל זה המילים, זה לא מה שאני מתכוון. לא, אמרת, אם חזרתי, אז זה לא... לא אמרתי בכלל שיצאתי. אני מנסה לתת... אם הכל אחדות, נכון? וזה, זה, זה, וזה, זה, זה, וזה, זה, זה, וזה, זה, זה, נכון? הכל אותו דבר. נניח. נניח, נכון? ואני פה עכשיו פועל, אני עכשיו חי פה, כביכול. שזה שונה מזה. אני כבר לא יודע כאילו שאתה השאלה, זהו. זה סתם, כאילו. אז אל תשאל אותה. לא, אני לא נשאל. אני כאילו עוד פעם, למה אני בוחר? אם כאילו, למה, עוד פעם, אם הכל אותו דבר, נכון? אם הכל זה בשוויון והכל אותו דבר, שנייה. כי אם אני בוחר משהו, זאת אומרת אני מעדיף משהו, ואם אני מעדיף משהו, אני יוצא לנפרדות, ואם אני בנפרדות... לא יוצא לנפרדות, אתה בנפרדות. אני בנפרדות, ואז אני חוזר למעגל, אז לא משנה, אם קצת אני בנפרדות, או אם אני הרבה בנפרדות, אני בנפרדות. נכון. אז זאת אומרת, למה... נכון. אז זאת אומרת, למה דוגמה עכשיו, אני קם, הלכתי שם, זה הרגיז אותי, אני חושב שי, תירגע, תסתכל על זה, זה מחייב, לא מחייב, בסדר. באיזשהו מקום היה לי חוסר נחת, אבל חיבאתי את עצמי, הסתכלתי על זה, אמרתי בשביל מה. אבל עדיין, אני בנפרדות, נכון? אני עכשיו לא כמו איזה כלב שרואה חתול ועד שאני לא אתפוס אותו. אני כתב יש לי, אני עוצר את עצמי, אני בודק, אני רואה, אני התעדנתי יותר, בסדר? אבל אני עדיין, יש לי העדפות, עדיין אני רוצה לחיות ולא למות, עדיין אני רוצה בחורה שתראה לי כאילו מושכת מאיזה קרנף. עדיין לא, אני אומר את האמת שלי כאילו עדיין אני כאילו בא לי לאכול אוכל טעים ולא אוכל... רגע, אתה תעצור, הוא לא אמר, אתה תעצור, הוא שואל שאלה בא לי לאכול אוכל שיהיה לי טעים ולא לאכול את השולחן בסדר? עדיין אני פה ולא נשארתי בבית. אז מה אתה שואל? בוא תנסה, אז מה אתה שואל? למה זה ככה? איך זה ככה? מדוע זה ככה? לא, אני שואל עוד פעם. כל עוד שאני אעדיף משהו על פני משהו אחר, כביכול לא הגעתי. לא השתחררתי, לא נגעתי, לא הגעתי, לא... אני אתקן לך. כל זמן שאתה מעדיף משהו על משהו וזהו, לא הגעת. אבל אם אתה מעדיף משהו על משהו ובתוכך אתה באיזון של ההיפוך שלו, הגעת. הנה, תיקנתי לך. סליחה, אני, עוד פעם, אני יכול להבין, כאילו, שכלי, שבחורה מכוערת ובחורה יפה, באיזשהו מקום, הם בני אדם, וזה אותו דבר, וזה רק מראה, אבל אני לא אחיה בחורה כזאת. למה? ככה, כזה... לא משנה, נו, אוקיי. בסדר. אז נכון, ברור שכאילו, אני אתן לה אותו יחס, כי יכול, וכל הזה, ועם שתיים שווים... אתה חייב לשאול את השאלה, אז מה השאלה? הסברת לנו שיש נפרדות, אוקיי, אז מה שאתה שואל? אני, בהנחה שלי, שאם אני מעדיף, אני יוצר נפרדות. זה נכון, זה נכון, נפרדות, אבל זה נכון, עד כאן זה נכון. איך אני כאילו, מה אני מפספס? אני שואל אותך. לא, אבל אתה מפספס, אני אגיד לך מה אתה מפספס. אתה עכשיו אמרת נאום. אני מנסה להבין מה אתה שואל, אמרת משהו, אבל איפה הקונפליקט? מה לא מסתדר? למה? הקונפליקט שאם אני מעדיף... אתה חושב שהוא שואל שאלה? אני רוצה שהוא ישאל. אתה עוד לא מבין מה הוא שואל. כי אם אני מעדיף, אני לא באחדות. זה נכון. אז מה השאלה? אני רוצה להיות באחדות, וגם, ואני לא מבין איך אני באחדות, איך אני פועל מתוך אחדות. תעצור. אתה שואל, אתה לא מבין איך יכול להיות שבן אדם יהיה באחדות ואף על פי כן יהיה בנפרדות? לא, אתה חייב לשאול את השאלה. אני שואל איך בן אדם באחדות, כאילו שהוא באחדות, חי ומתנהל בעולם. הוא לא חי ומתנהל בעולם. כשהוא באחדות הוא לא חי ומתנהל בעולם, כשהוא בנפרדות הוא חי ומתנהל בעולם. כשהוא בשניהם, אז הוא בשניהם. אז איך אתה כאילו... הנה, עניתי לך. הבנתי, שהוא באחדות הוא לא מתנהל בעולם. אם הוא רק באחדות, הוא לא. אם אתה רק ישן, אתה לא יודע ללכת. נכון. אם אתה רק הולך, אתה לא ישן. ואם אתה גם וגם, אז אתה הולך, אתה עושה לשינה. אז למה שאני הבנתי, אתה לא יכול להיות רק באחדות, ואתה לא יכול להיות רק בנפרדות, אין דבר. כי שניהם נפרדות. כי שניהם נפרדות. אתה צריך להיות גם פה וגם פה. אז איך מגיע, אז מה שאני לא... מה שאני תמיד פספסתי, כאילו, את החיבור בין שאני לא צריך שום דבר, כאילו כביכול, כאילו הכל אותו דבר. נכון, עד כאן. ואיך אני בוחר. את מה שאני, כאילו, איך אתה אני... אתה חייב להסביר, שאתה אומר מסביר. איך, לא, אתה צריך, שאתה אומר איך, אתה יודע, למה לא, מה הקושי לשמוע? דבר. אני כאן באחדות, טוב לי, לא חסר לי שום דבר, הכל מושלם, נכון? אוקיי. פתאום, סתם דומה, בא לך לאכול, נכון? אוקיי. זה שיש לך רצון לאכול,
או שיש לך רצון לעשות, או שיש לך רצון שבחרת משהו? לא, לא, בוא נדייק. זה שאתה יודע שאתה קיים. תלך על היודע שאתה קיים. זה שאתה יודע שאתה קיים זה נפרדות. לא, אז בוא תשאל על זה, אל תשאל. אני לא, אני לא, אני שואל שאלה. אני לא מבין, אם אני באחדות, כאילו, אם אני באחדות, הבנתי עכשיו שאם אני לא יכול להיות גם באחדות, כי אם אני באחדות אני נעלם. כאילו, אני מת, לא קיים, יושן, לא משנה, לא קיים, איקס. הבנת אותי, נכון? עכשיו, כשאני בא לפה, נכון? יש בי איזשהו שיפור, בוא נגיד לפני 10 שנים או לפני 15 שנים, פעם הייתי אומר לי, סתם איזה משהו, הייתי כאילו מתרגז, הייתי עושה. עכשיו אני יכול, למה שנקרא, לדחות סיפוקים, להגיד, תשמע, עזוב את זה. נכון. עזוב את זה, תתקדם, תחשב. תתקדם. כאילו, תהיה רחב יותר, תהיה גדול יותר, כאילו, הפך להיות פחות כאילו, ההכלה שלי, ההכלה שלי פחות הזדהות, התחלתי להיות מכיל יותר. עכשיו אני שואל, נכון, יפה. התחלתי להכיל יותר ולא להצמד לדברים, אבל עדיין יש דברים, אפילו אם שאני כאילו, כמו שאמרתי, שאני בוחר אותם, שאני מעדיף אותם. אז מה השאלה שלך? אני מבין אותך, מה אתה אומר. עד כאן הצגת עובדה. האם זה נכון שעד כאן הצגת עובדה? אבל אם הסברת את השאלה, אבל זה לא אחדות, אבל זה עדיין לא אחדות. אולי כאילו, בוא נגיד, התקרבתי, אולי... כל מה שאתה אומר, כל מה שאתה אומר, איך מפה אני מתקדם הלאה? רגע, רגע, אז השאלה שלך זה איך מתקדם הלאה? אוקיי, הבנתי את השאלה. כדי שאני ארגיש עוד יותר אחדות. הבנתי אותך. מה אתה רצית להגיד? אם אני באחדות ונפרדות ביחד, שזו המטרה שאנחנו רוצים להגיע אליה, אז לא שייך אפקט של הנאה או כאב. למה? אבל אפשר גם וגם. כי תכלס, אם אני סובל, אני לא באמת סובל. אם באמת טוב לי, אני לא באמת טוב לי. אני רוצה להסביר עוד פעם. יש משהו שממנו נובעות כל השאלות שלך. יש לך שכל. עכשיו אני אסביר. אני אדבר לך ברצינות. תסתכל, אתה מבדיל... אתה אומר, אם זה כיסא וזה שולחן, איך יכול... אז זה שונה מלהגיד שזה אותו דבר. אז אם אני אומר שזה אותו דבר, איך אני אומר שזה שונה? אם אני אגיד שזה אותו דבר, איך אני אגיד שזה שונה? זה שלא אתה מפתח. את בחורה למשל במקרה הזה, יותר קל לי... אם אני אגיד בוא נלך על הזוגיות. אם אני אגיד שלהיות עם בחורה ובלי בחורה אותו דבר, אז אני אומר אחד שני בזוגיות. נכון. נכון, נכון, זאת, ואתה לא מצליח להבין... לא, למה זה משפיע? זה אני מקווה שזה אותו דבר. שמעתי פעם, אבל אני לא משנה, אם אני איתך עוד או איתך חברים שלי. אבל אני עוד לא סיימתי את המשפט, אתה לא מסוגל לתפוס במוח שלך שהחוויה שאומרת טוב לי באותו מידה, והחוויה שאומרת את זה אני רוצה יותר מזה, זאת אותו חוויה. נכון. זה לא נתפס לך. ומפה מתחילה השאלה שלך. כן, כי אם אני רוצה, זאת אומרת יש לי הדבר. זה לא שאלה, זה כבר קונפליקט. כן. כי הוא אומר כזה דבר, תראה, הוא פעם היה בקטע שאני רוצה את זה ולא רוצה את זה, וזה נעול. היום שהוא פה, הוא יותר עובר למצב שבו הוא מבין שזה שווה, לא זה יותר מזה. מתפורר, כן, ההבדל הוא לא כל כך עצום, זה לא קריטי ולא יקיע לי כלום, וכולם חיים בסרט. בסדר, אבל התחלנו להבין את זה. כן, כן, אבל הוא טוען שהוא עדיין חווה שהוא בנפרדות. הוא עדיין חווה... כלמה? לא, לא שאלתי למה, אני לא מעדיף, אני לא מבין מה אני עושה בכלל. אני מבין שיש לי העדפה. אתה לא תאמין, הבנתי לך. עכשיו בוא נתקדם. מה אני...